מה קרה לכם, חבר'ה? ערב טוב, ניצנים! ניצנים. מה קורה? נהנים? זוג אח שלי? בטח. מה אתה מתלהב? כמה זמן? שלוש שאני... אתה מחייך והיא ככה, אתה עושה את זה כמה... תגיד לי, מעצבט אותך עם המשפטים שלה? כל לילה. כל לילה, נכון? תגיד תודה שאיתך בלילה. יש לבנות משפטים שיכולים לשגע את השכל, ואתה אף פעם לא מצליח להבין אותם. חברה שלי באה אליי השבוע, עושה לי אייל, אני צריכה לעשות שפם. אמרתי, עליה מה לעשות, תראי איזה יפה יש לך. וכשהן רוצות לזרוק אותך, אח שלי, זרקה אותך פעם מישהי, זה המשפטים, התירוצים הכי מטומטמים, זה נראה כאילו אם המציאה לך את התירוץ עכשיו על המקום. חברה שלי שעבר זרקה אותי, אמרתי לה, למה את זורקת אותי? היא אמרה לי, יאללה, אני לא יכולה להיות איתך, אתה לא אוהב בעלי חיים. עכשיו, אני מה זה נפגעתי? אני לא אוהב בעלי חיים? אתם יודעים איך פינקתי את הכלבה הזאת? ומה, תודה, תודה, לא צריך, איפה? ומה? נכון, אח שלי, הם נותנים את המשפטים, הכי לא מובנים בעולם, אתה שואל את השאלה, היא באה לך בעקיפין, היא אף פעם לא תענה ישר. ישבתי באיזה פאב בשבוע, פתאום אני קולט שמישהי עושה לי עיניים. תיגש אליה? ניגש אליה. ניגשתי אליה, אני עושה לה שלום, איך קוראים לך? היא עושה לי טלי. אמרתי, טלי בת כמה? היא עושה לי, כמה היית נותן לי? אמרתי לה, 200 שקל? ומה, הן נפגעות, תגידי לי, את פגיעה? נכון, בנות נפגעות מכל שטות, נכון? היא אמרה לי, תגיד לי, איך אני נראית? אמרתי, טלי, אני לא יכול לשקר, כאילו, את האמת, התחת שלך קצת גדול. היא אמרה לי, ובפנים? אמרתי, לא, בפנים התחת שלך סבבה. היא הייתה כזאת מכוערת, אח שלי, ביקר לי, כזאת מכוערת, היא הייתה נכנסת למעלית, המראה הייתה אומרת להזדיע, אני אעלה אחר כך. אני אגיד לכם את האמת, אני, יש לי בעיה להשיג בחורות, כי אני קצת, איך נגדיר את זה, אובר, זה החוצה. לא, אני קצת... תראה מי אמר, נסיך היופי של עיראק. אח שלי, תקום באמא שלך, מי זה אמר? תקום רגע, תראה בכלל. זוהר ארגוב בימים רעים. בקיצור, רגע, אין זמן. בקיצור, אני יש לי קצת בעיה, אני קצת סובל מאובר שיער. כאילו, מה זה אובר שיער? אני, כשאני הייתי קטן, אני זוכר שכל שבוע אמא שלי הייתה באה ואומרת לי, אייל, כשאתה תגדל, אתה תהיה כמו חתול. אמרתי לה, מה אמא, שבע נשמות? היא אמרה לי, לא, צעיר ומכוער. אבל מה שמתסכל במצב של להיות צעיר, שבארץ הפרסומות לא נותנות לך להרגיש רגוע, פרסומות להסרת שיער. לא רק שהן לא נותנות לך להרגיש רגוע, הן גם מלחיצות אותך. אתן לכם דוגמה, בטוח כולם מכירים את הפרסומת הזאת, היא הולכת ככה. הסרת שיער בשלושה תשלומים, שלושה תשלומים ואתם חלקים. סרת שיער אחת ולתמיד, נה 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 ואתם חלקים. ואז בא המשפט הבא, ועכשיו רגע של רצינות. מה, עד עכשיו צחקתם? מלחיץ, יש פה רוסים? כן. מה עצמך? איפה רוסים? איך קוראים לך? נלי. נלי? איזה שם זה נלי לרוסיה? זה כמו ערבי שיקראו לו אבגני. מה, ההורים שלך הפסידו בהתערבות? אני אגיד לך, אני חולה על רוסים, אמיתי, אני חולה על רוסים, ואני חייב לשאול אתכם שאלה. שמתם לב כמה משותף יש לנו עם הרוסים? שמתם לב? יש לנו למשל אותם משחקי מחשב, סוניה פלייסטיישן? אנחנו עושים באותם מכוניות, קאק דילאק? רואים אותם סרטים, פארק היורי. ואפילו יש לנו אותו אתר באינטרנט, נייט ויז'ן. לא, אבל שמתם, רוסים, אני אגיד לך מה הקטע, תגידי, למה אתם מתעצבנים כל כך מהר? למה? בגלל הקשיים של ההבנה של השפה? באמת אני שואל. למה שבוע פגשתי חבר שלי, יש קטע לרוסים שמתעצבנים בקטע של קשיים של הבנה של השפה. פגשתי חבר שלי, לא פגשתי אותו, לא ראיתי אותו ים זמן. אמרתי לו, יבגני, מה קורה, מה איתך וזה? הוא עושה לי בסדר, מדבר עברית, שוטף. אמרתי לו, אני רואה שהעברית שלך סבבה, אבל מה אתה עושה? עושה לי, אתה לא מבין, מדבר עברית, שוטף. טוב, תודה, תודה, אין זמן! בקיצור, מישהו פה יצא לו לעשות כלים, יצא לך לעשות כלים בבית אחי בזמן האחרון? יצא, נראה לך את הפרצוף של עובד יש לך, שפנג'רים אותו. יש את הקטע הזה, שאתה עושה כלים, נכון? אתה בסבבה שלך שוטף כלים, בפנן, בכיף, ואז פתאום אתה מקבל צעקה מהמקלחת, מי פתח את המים? עכשיו לא נעים לך, מצד אחד אתה מחויב לגמור את הכלים, מצד שני אח שלך במקלחת, לא נעים לך. אז לכולם יש את השיטה, אותה שיטה, אתה פותח, סוגר, פותח, סוגר, ואח שלך במקלחת ככה. חבר'ה, תודה רבה לכם! Come on!
מה קרה לכם, חבר'ה?